תאכלו את החיות, גם הן רוצות לחיות. אל תאכלו את החיות, אל תאכלו את החיות, אל תאכלו את החיות, תעברו לירקות, זה משמין פחות. אל תאכלו את החיות, אל תאכל את הפרה, אולי אחותך. אם לא בגלגול הזה, אז בגלגול הבא. מחקר חדש של אוניברסיטת מגיל בקנדה מספק ראיות לכך שאם נחליף בתזונה שלנו חלבון מהחי לחלבון מהצומח, תוחלת החיים שלנו תגדל בעשרות אחוזים. לפי אותו מחקר, תזונה ללא חלבון מהחי יכולה גם להוריד את טביעת הרגל הפחמנית של אדם ביותר מ-25%. אז איך אפשר לאכול מזהם פחות ובריא יותר? על כך נדבר עם מתן האור, תזונאי קליני, מאמן כושר, בעבר שחקן כדורסל בהפועל תל אביב ונבחרת ישראל, צריך לומר, קפטן, זה לא סתם תזונאי, אנחנו מביאים לכם את הז'ונגלר. בואו נדבר על המחקר הזה, ותראה, כל דבר שאנחנו צורכים משפיע על הסביבה, כן? כל דבר שאנחנו שותים בקבוק קולה, זה משפיע על הסביבה. איך התזונה שלנו משפיעה על הסביבה שלנו? באמת, לתרבות הצריכה שלנו יש השפעה סביבתית. זה נכון לגבי המון דברים. זאת לא לגמרי המומחיות שלי, מן הסתם, באיך התזונה משפיעה על הסביבה, אבל יש הקשרים של גידול בקר וכל מה שקשור לחי שמשליך על זיהום סביבתי. ובצד השני אני אשים פה איזושהי כוכבית אחת, זה שקצת קשה היום לקבל מידע נקי. תמיד משהו מוטה ותמיד יש אג'נדה מאחורי. כל פעם נטפליקס מוציאים איזה משהו חדש, וכנראה בגלל זה הדיון שלנו לא רק בגלל המחקר הזה, אלא... האמת היא לא, בגלל המחקר הזה. אני מבין, אבל יש עוד סדרות שעולות, אם זה ה-Game Changer שהיה איזושהי תקופה שרץ ודיברו על עניין הטבעונות סביב ספורט במקרה. כן. אחר כך מסתבר שזה כן... יש איזשהו הקשר לחברה שמימנה את זה, אם זה ביונד מיט, אני חושב, או משהו אחר, שהיה מצאו אחר כך איזשהו הקשר לשם. אז מאוד קשה גם בצד השני לקבל מידע נקי לגמרי. אוקיי, אתה תזונאי, אז בואו נדבר על אוכל. בואו נדבר על, אני רוצה להפחית בכמות הבשר שלי. למה? בגלל שזה מזהם יותר, אני קראתי כמה וכמה מאמרים שמראים שבשר זה לא בהכרח בריא, גם לא בריא לשרירים יותר מדי וכל מיני דברים כאלה. השאלה, האם יש מספיק תחליפים לחלבון ולדברים שאנחנו צריכים מהבשר? לא סתם התחלנו לאכול בשר. אכלנו בשר כי זה עזר לנו לפתח את הגוף שלנו ואת המוח שלנו. אז יש דברים שאנחנו יכולים להחליף איתם את הבשר? אוקיי, אז קודם כל, אני חושב שצריך לציין פה את עניין הטרנדיות של הסיפור, ובאמת כמה שזה מוטה, ויכול להיות שיש פה אג'נדה מאחורי, שאני יכול להבין לפעמים מאיפה היא באה. ופה צריך את הנקודה של האחריות שאנחנו מדברים פה. בגלל שזה טרנדי ובגלל שהרבה אנשים הולכים לשם, אני רואה סיטואציות שעושים שינויים תזונתיים כאלה בבתים, גם סביב ילדים שמתפתחים, וניתן להגיע הרבה יותר בקלות לחסרים ברגע שאתה נמנע מקבוצה מסוימת. כן. לפעמים זה עוזר בצריכה הקלורית בשביל לרדת במשקל, ואולי, אתה יודע, לפעמים צריך לבדוק את המחקרים האלה עד כמה הם באמת מסננים את העניין שמעצם ההגבלה, אתה אוכל פחות, ואולי הצריכה המופחתת היא זאתי שתורמת בכלל לאריכות חיים במקרה הזה, או לתועלות אחרות. וכן, יש פה חסרים שצריך לשים אליהם לב, בעיקר בצד החלבוני. בוא נבדיל גם בין טבעוניים לצמחוניים. כלומר, מי שמוריד רק את הבשר וכן צורך חלב וביצים, זה קצת יותר קל להגיע לדרישות החלבוניות. מי שמוריד גם את אלה, אז בהחלט צריך לדעת מה עושים. ויותר מזה, אני חושב שצריך גם לעקוב קצת יותר בדחיפות, אחרי בדיקות דם או סטטוס. ספר לי, מה שנקרא, ספר לי סיפור על, לא יודע, על ילד, מן הסתם בלי שמות, שהפסיק לצרוך בשר או דברים מן החי, מה קרה לו? תראה, ההשלכות כאן הן קצת יותר ארוכות טווח. זה לא, ופה אחת הבעיות, נניח, אחד מהחורים בתיאוריה זה B12. אחד הוויטמינים שאנחנו מקבלים מהחי. אם זה מבשר, ואם זה ממוצרי חלב, ואם זה מביצים. והמאגרים שיש לנו מספיקים אפילו לשנים קדימה. לכן לא בהכרח רואים את החסר במיידי. יש כאלה שבאים ואומרים, אני לא אוכל ואני עושה בדיקות, לא, אני טבעוני, ואני עושה בדיקות דם ואני תקין, אז זה בסדר, זה יכול להיות שנה, שנתיים, לאורך זמן יש פה איזשהו חור שזה חסר שאי אפשר לספק אותו.
מעבר לזה, קשה לפעמים לשים את האצבע במדויק מה היה יכול להיות הפוטנציאל ומה לא. כלומר, לבוא ולהגיד על מישהו שהפסיק לאכול והוא סיים באיזשהו גובה מסוים או בהתפתחות מסוימת, יותר קל להגיע לצרכים שלך בתזונה כוללת שאוכלת הכל. אם אתה החלטת מסיבות הומניטריות כאלה ואחרות, סביבתיות, אז אני לחלוטין נזרום עם זה. כלומר, רק צריך לדעת מה עושים, ופה צריך להבדיל. יש כאן איזושהי הסתכלות שזה גם בהכרח תורם בפן הבריאותי והתזונתי, ופה אני מסויג. אני לא חושב זה לא שאני אומר שצריך אך ורק להתבסס על בשר, אני חושב שצריך להיות מגוון. אוקיי, תסביר לי את הגיוון הזה. נגיד, יש בשרים שאפשר לוותר עליהם? הבשרים, המזון המעובד, הבשרים המעובדים, נקניקים למיניהם, כל ה... כלומר, אתה לא מדבר בשר בקר, בשר עוף, אתה אומר... בוא נתחיל מהמעובד, מה שמעובד. נקניקיות, ויוצא באלה, אלה חד משמעית, יש עליהם קונסנזוס על הנזק הבריאותי שהם עלולים ליצור. שאגב, למה? וגם פה... למה כאילו סטייק יותר טוב מאשר נקניקיה? קודם כל, תהליך העיבוד שלו וחומרים שנכנסים, שומן רווי בעיקר, ומלח, נטרן שיש בו יותר, שזה החשודים העיקריים. לא הכל תמיד, אתה יודע, חד משמעי וברור. יש פה איזשהו... זה לא תמיד מבוסס על מנגנון, אלא יותר על איזושהי תצפית, ורואים כמה אוכלים ומה ההשלכות. אז לא תמיד מייצרים את הקשר הזה בצורה מאוד מאוד ברורה כשמדברים על המנגנון, איך זה יוצר, אבל החשודים העיקריים פה יהיו שומן רווי ונטרן שהם עשירים בו. כשיש את זה כאילו בנקניקיות, וברגע שזה מעובד, אז כל דבר מעובד. וגם פה, שוב, אני לא אוהב לייצר פנאטיות, זה לא שאני לא אמליץ על זה, אבל צריך לשים לב לכמה זה קורה. מישהו שאוכל את זה אחת לחודש, אחת לחודשיים, הסבירות שאתה תגלה אצלו שזה יצר נזק ושאתה תוכיח את זה, פוחתת ככל שאתה עושה את זה יותר. אוקיי, ויש פה בעצם, מצד אחד אומרים, בריא להימנע מבשר, מצד שני, אתה תזונאי ואתה עוסק בעיקר עם ספורטאים, זה מוריד כאילו יכולות גופניות, לא? אז כמו שדיברתי על אחד מהחשודים העיקריים למה גורם לנזק, אז אחד מהחשודים העיקריים לחסר יהיה ברזל. כן, אז כאילו, יש לך, כאילו, מה חסר לך שאתה לא אוכל בשר מהחי? אז בעיקר אני אדבר על ברזל, שיבוא מבשר אדום, מבקר ומהודו, שזה יהיה המקור העיקרי. זה לא שאין מזונות נוספים עם ברזל, אבל הספיגה של ברזל המי, מהמילה המוגלובין, שבאה מהבשרים, היא תהיה היעילה ביותר והמשמעותית ביותר. ואז, אם בכל זאת יש מישהו שהוא לא אוכל את זה, אז צריך לדעת מה עושים, ואז איזה מזונות יש בהם ברזל שאפשר לקבל, אם זה קטניות, טחינה שיכול להיות, אבל אז גם פה הספיגה קצת פחות טובה, וצריך לדעת עם מה אתה משלב את זה. כלומר, בסביבה חומצית, ברזל שהוא לא המי, שהוא מגיע בצורתו החופשית, יספג טוב יותר, ולכן צריך לדעת איך אתה משלב ואיך אתה אוכל את זה בשביל בכל זאת להגיע, ורק אני אגיד עוד משהו אחד ולבדוק. כלומר, ספורטאים ספציפית, יש להם יותר נטייה לחסרים, אז אנחנו נצטרך גם לנטר את זה קצת יותר בדחיפות בשביל לוודא שאין את החסר. ונראה לי שהמסר הכללי שלך זה, אל תתייחסו לשום דבר באופן כללי, זה מאוד פרסונלי, זה מאוד אישי, נכון? קודם כל כן, שנית, גם בתוך הפרסונלי, יוצא לי לראות ספורטאים, או בכלל אנשים שאוכלים מצוין, ועדיין יש חסרים. לא הכל תמיד מובן, זה פיזיולוגיה, ואנחנו צריכים להיות עם צניעות כאן, ולא תמיד זה מדע מדויק, וצריך לנטר ולעקוב, אני חושב, במיוחד אצל ספורטאים, וחד משמעית לעשות התאמות ולדבר עם הבן אדם שנמצא, לא, אני אומר, אני כתזונאי, עם מי שנמצא מולך, לשמוע איך הוא מרגיש גם הרבה פעמים, ולנסות לעשות כמה שיותר טוב ולשפר. קפטן, תודה רבה. תודה רבה.